תקשיבו, הקהל של התוכנית הזאת, חלק ממנו, הוא פחות אוהב כשאני מדבר פה על יאיר לפיד, אבל זו תוכנית סטירה. והתפקיד שלנו הוא לא רק לתקוף את המנהיגים, את האנשים החשובים, את המשפיעים, את החכמים. התפקיד שלנו הוא לתקוף גם את החזקים. לא יפה. לא יפה. מצד שני, אתם הקהל, אתם הלקוח, הלקוח תמיד צודק. אם אתם לא רוצים שאני אסביר פה למה לפיד לא יכול להיות ראש ממשלה, אני לא אסביר. אני אתן ליאיר לפיד לעשות את זה בעצמו. כנס יש עתיד, שבוע שעבר, יאיר לפיד נואם על הבמה, תראו לבד מה קרה שם. אני רוצה לבקש מכם משהו. שימו רגע הצידה את כל הציניות ותעצמו עיניים. תעצמו עיניים רגע. לעצום עיניים. שימו רגע את הציניות בצד. אני רואה אותך. תעצום. מה אכפת לך? תעצום עיניים. עכשיו תדמיינו את הסלון שלכם, את הבית שלכם. אתם יושבים בסלון מול הטלוויזיה. הזמן רץ קדימה, כמה חודשים מעכשיו, זה ליל הבחירות. השעה 22:00, פחות 10 שניות, אתם מתוחים, אתם שומעים ברקע את המשפחה. לא, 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 בלי דיבורים על משפחה ומה זה משפחה. המשפחה מספיק סיפחה אותי עם המשפחה השבוע. סליחה, תמשיך. אתם יושבים בסלון מול הטלוויזיה. הזמן רץ קדימה, כמה חודשים מעכשיו, זה ליל הבחירות. השעה 22:00, פחות 10 שניות, אתם מתוחים, אתם שומעים ברקע את המשפחה, והם אומרים משהו, אבל הקולות עמומים בגלל המתח. ועשר שניות עוברות, ועל המסך מופיעה מן הצמח. תשאירו את העיניים עצומות. יש מוזיקה. העמודות של המפלגות, העמודות הכתומות האלה, מתחילות לעלות על המסך, ובכוונה הם הולכים תמיד מהסוף להתחלה. מרץ, שס. אתם רואים איך זה עולה? אתם מדמיינים את זה? ישראל ביתנו, המשותפת, יהדות התורה, העבודה, הליכוד. מפלגה ששונאת אותך, מפלגה שבזה לך, מפלגה שהטילה לך פולסא דנורא וזועביז. בהצלחה, בהצלחה עם להרכיב את הקואליציה הזאת. אבל סליחה, סליחה, הבטחתי לא להפריע, תמשיך. אתם רואים איך זה עולה? אתם מדמיינים את זה? ישראל ביתנו, המשותפת, יהדות התורה, העבודה, הליכוד. ואז בצד הימני של המסך, עמודה כתומה עולה ועולה ועולה ועולה. ויונית לוי אומרת, 6 שנים אחרי הקמתה, יש עתיד ניצחה בבחירות בישראל. זה מה שיונית אומרת? תפשת הריון. אבל... זה באמת... היי, היי. חבל, חבל, יאיר, שעזבת את ערוץ 2. אתה היית יכול במקום יונית להכריז על ההצלחה שלך. אבל סליחה... תמשיך, היית באמצע להסביר איך תנצחו בבחירות. אם נהיה טובים, אם נעבוד יותר קשה מכולם, אם נהיה נחושים, ננצח. אני מסתכל עליכם. אתם האנשים. אתם האנשים לצאת איתם למלחמה. אתם האנשים שאיתם אין שום דבר בעולם שלא נוכל להשיג. אז בואו נלך לעבוד. יש! יש! לא, לא, תודה רבה לך. תעצמו עיניים, תדמיינו את העמודות עולות, אם נהיה נחושים ננצח. אני מקווה שהנקודה ברורה. יאיר לפיד הוא לא מנהיג פוליטי, הוא לא פוליטיקאי, הוא גור. כשהוא ניצב מול בעיות קשות, הוא לא מפחד, הוא לא מוריד את הראש. הוא עוצם עיניים והולך למקום השמח שלו. ליאיר לפיד. ליאיר לפיד אין מצע, יש לו מנטרות. אין לו דעות, יש לו הגיגים. אין לו מפלגה, יש לו קאט. הוא מנהיג קאט. הוא מאמין שמשהו הופך לנכון, רק כי חוזרים עליו מספיק פעמים. יש! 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 השתכנעתי. יש עתיד. אבל מה קורה בעתיד הזה? לא בליל הבחירות, ב10 שניות ל10. שנה, שנתיים אחר כך. מה קורה כשבראש המדינה לא עומד מנהיג, אלא קואוצ'ר, מנטור, גורו, יאיר קרישנה. הבא והלפיד, גואל רצון הבוחר. מה יקרה אז?
מול הפלסטיני, מול האיראני, מול ה-BDS, מול מחירי הדיור, מול מצוקת הנכים, גם אז תבקש מאיתנו לעצום עיניים? בכלל, הדבר היחיד שיש לך להציע זה את הקלוז-אפ שלך. אתה בטוח שאתה רוצה שנעצום עיניים? אבל הקהל של התוכנית הזאת חלקו אוהב את לפיד, ואם לפיד מבקש, אנחנו עושים, נכון? קדימה. תמשיכו את התרגיל בדמיון מודרך שיאיר התחיל, תדמיינו איך המדינה תראה, איך ישראל תתנהל כשבראשה יעמוד גורו ניו אייג', מנהיג של קאט. איך מישהו כזה יתמודד עם הבעיות המסובכות של המדינה שלנו? גורו ילמד אותנו לרדוף אחרי החלומות שלנו, וככה לפחות כשמישהו רודף אחרינו עם סכין, נוכל לרוץ יותר מהר. אפשר, פשוט צריך לפזר ברחבי מזרח ירושלים קריסטלים ואבני מרפא וחלוקי נחל עם המילה אהבה, ואז הערבים כשהם ירימו אבן, בטעות פשוט הם יזרקו במקום לפתוח למגבניקים את הראש, יפתחו להם את הצ'קרות. הרי הכל היה נראה אחרת אם אלאור עזריה היה מגיע לזירה עם הילה מאוזנת. אפשר גם לבנות חומות בטון, כל אחד סביב עצמו. כי הפלסטינים הם לא האויב, האדם הוא האויב של עצמו. כשיהיה ראש ממשלה גורו ויהיה פיגוע דקירה חס ושלום, אז הוא ייכנס מסיבת עיתונאים ויגיד, אחרי חקירה הגענו למסקנה שזה לא פיגוע דקירה, אלא פיגוע דיקור סיני. הבן אדם מת, אבל הכאבי גב שלו נעלמו לגמרי. גורו רוחני יכול בקלות לפתור פיגועי טרור, כי לך תחביא חגורת נפץ בקהילת נודיסטים. הדרך לפתרון הסכסוך תלויה בזה שכולנו נלמד לפתוח את הצ'קרות ולהיות מוארים. ואם גם חיילי צה"ל יהיו מוארים, אף אחד לא ישים לב שהפלסטינים מכוסים בזרחן. הדלק לאדם מדורה וחיממת אותו ללילה. הצט באדם אש וחיממת אותו לכל החיים. אני מסיק מזה שצריך לשרוף את ביטוח לאומי. היום זה היום הראשון של שארית חייכם. במילים אחרות, אל תתפלו שלא נצבר לכם כלום בפנסיה. במקום חכות חצי שנה בתור ל-MRI, המנהיג הוא יוכל ללמד את האנשים איך לנשום עמוק ולהתבונן פנימה לתוך עצמם. אני חושב שזה יפתור בעיות, למשל, הסקנה שצורחת במסדרון, נשלח אותה סדנת ויפאסנה. אני דווקא חושבת שמנהיג גורו, ראש ממשלה גורו, דווקא יוריד את תוחלת החיים במדינה. כי אין דבר יותר מסוכן מלהגיד לתושבי חיפה, תנשמו עמוק. אז הוא לא עזר אפילו. ניצול שואה, אין לך כסף להתחבר לחשמל? אולי תתחיל בלהתחבר לעצמך. לניצולי שואה אין כסף לתנור בחורף, אבל הם תמיד יכולים להתחמם בסדנת חיבוקים. וגם אם כולנו נעצום עיניים חזק חזק ונשאיר אותן עצומות, ניצולי שואה לא יתבאסו מזה שחברת חשמל קיפתה להם את האור. מאבק הנכים האמת ייפתר בשלוש דקות של ריכוז. הרי ידוע שאתה הוא סך כל הדברים שאתה מאמין בהם. ואם תמשיכו להאמין שאתם נכים שלא מקבלים מספיק קצבה, זה מי שתהיו. וגם אם הדרך ארוכה, תזכרו נכים יקרים, מסע של 1,000 צעדים מתחיל בצעד אחד. גם זה. עצמו עיניים, דמיינו מה הייתם עושים אם לכסף לא הייתה משמעות. עכשיו, פיקחו את העיניים. בזמן שעצמתם עיניים, הכסף שלכם הפך לג'קוזי בספסופה. ועכשיו, כשאין לכם כסף, אז באמת אין לו משמעות. אתם חופשיים! תשמו אל הרמקורים ותחפשו לדבר! אפשר לצמצם את היקף תופעת ההטרדות המיניות אם נלמד את כל המטרידנים טכניקות של טנטרה, ואז במקום להטריד הרבה נשים, הם יטרידו אישה אחת הרבה מאוד זמן. אמרתי פתרונות, לא פתרונות טובים. כל פעם שישאלו ראש ממשלה גורו, כן, מי האויב האמיתי של מדינת ישראל, הוא יגיד, האום... האום? שטויות! איזה שטויות. קצת יותר טוב בעולם בכל זאת, כשמנהיג שלנו יעמוד בכיכרות ויצעק סוף העולם מגיע, רק בני הצדק יישארו בחיים. זה בכל זאת פחות מביך ממנהיג שעומד בכיכרות וצועק We love Israel. נוכל להגיע ליופי של הסדר מדיני. פשוט חשוב להקפיד ולסדר את גושי ההתיישבות לפי חוקי הפנק שווי. ולא לשכוח, בכניסה לכל התנחלות, לשים מפל קטן, הפכפוך מנטרל כעסים. במטעי זיתים, לשים מראה גדולה, פתאום יש עצים לכולם. כמובן, בפעם הבאה שמציתים את דומה עם קטורת.
כולנו נתאסף יחד על ראש גבעה לחיבוק קבוצתי חזק, חזק, חזק. מהלחץ מישהו יעוף למעלה ואולי יירט את אחד הטילים מסוריה. ואתה רב, הנפש הרי ניזונה מהעיניים, אז פשוט נקרין לילדים רעבים מאסטר שף בלוק. אני חושבת שראש ממשלה כזה יעורר אצל כולנו אנרגיות חיוביות, ואז ימכור את האנרגיות האלו ליצחק תשובה. אני גורו היה פותר ממש מהר את המשבר עם החרדים, אם הוא היה מכניס קצת יותר יוגה ומסכם את המשבר הזה בתור תנוחת כלב חילוני, מסתכל למטה ועושה כל מה שאומרים לו. גם אם כל הילדים הם ידעו לשבת בתנוחת היוגה כלב מביט לאחור, אז 40 ילדים בכיתה ירגיש הרבה פחות צפות. רק אומר. יש בעיה עם ההמנון, כי ההמנון בעצם מתעלם מהעובדה שחיים במדינה הזאת גם ערבים. כן, נפש יהודי. יפה, אני חושב שזו הזדמנות מצוינת להחליף את ההמנון לשירו המכונן של יובל המבולבל. אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, והאמת בתוכי היא. ואם רק אסתכל בליבי, אמצא את הדרך שלי. תודה לכם, באמת, יופי של עבודה. הראינו לכם איך כל הבעיות של ישראל תיפתרנה אם בראש הממשלה יעמוד גורו ניו אייג'. בשבוע הבא נלמד איך לנצח במלחמה עם שר ביטחון עוגיית מזל. רמז, תקשיבו לקול הפנימי שלכם. ולהזעקות.